ודבר נוסף, עוד חיסרון נגיד, שבן אדם אומר, תראה, ללמוד לשכנע, זה בעצם, זה קשור לדבר הראשון, זה בעצם ללמוד להשיג מטרות חיצוניות, אבל איך זה קשור אליי? כאילו אם אני מול עצמי במדבר, מה נותן לי ללמוד לשכנע? זה כאילו איך זה קשור להתפתחות, איך זה תורן להתפתחות האישית שלי, שאני לא בדרך לשכנע מישהו אחר. הלאה, איזה עוד חסרונות יש לנו בלמוד איך לשכנע, או איך לגרום לאנשים, או כל מיני כאלה? לא בטוח שזה מצליח. לא, בהנחה שזה מצליח. טוב, גם חסרון מסוים. כי אם היו בטוחים שזה יצליח להם, אז כנראה... עדיין? זה תעסקה טובה, במיוחד אם אתה משווה. אתה אומר, הם מוכנים לקרוא את עצמם לשטן בשביל שזה יעבור. לא, אבל בוא, איזה... לא, אבל בוא נדבר באופן, לא לקטע יצליח או לא יצליח. בהנחה שזה יצליח, למה אנשים לא, למה יש אנשים שלא אוהבים להתעסק עם זה, שכאילו מרגישים דחייה, שכשהם רואים כותרת שאומרת איך לגרום למישהו לעשות את מה שאתה רוצה, מה זה הדבר הזה, מה זה הדבר הזה, מה זה שעולה תמות? אתה גורם, אתה גורם לעצמך להרגיש גם שאתה חי בשקר. ברגע שאתה עושה דבר כזה לאחרים, אז החיים שלך עצמם הם בשקר, זה דומה לכל מה שקודם, אבל... פה זה כאילו החיים שלך בשקר. טוב, הלאה, איזה עוד דברים? איזה עוד חסרונות? סיכון שהיה לא הולך. סיכון שהיה לא הולך. זה אם אתה לא מספיק מקצועי. למה, כי אם אתה מספיק מקצועי, גם מבלים עליך, אתה עושה עוד מניפולציה, ואז בכלל מראה שאתה... אוקיי, טוב, אז בוא נתחיל. עכשיו, בוא נתחיל. ממה נתחיל? מאיזה חיסרון נתחיל? בוא נדרג, בוא נעשה ככה. בואו נעשה ככה, תן לו חצי כזה, חצי, זהו, תקשיבו, איך שזה, איך שזה, לא, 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 מושלם, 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 תן לו טיפה, טיפה ככה, יפה, מושלם. עכשיו תסתכלו, בואו נתחיל מרשימת החסרונות. איזה חיסרון לדעתכם נתפס בעיני אנשים כחיסרון הכי גדול? אם עכשיו נלך לרחוב ואני אשאל אנשים, האם אתם רוצים ללמוד קורס ב... שכנוע, נגיד, איזה סיבות אנשים יגידו שבגלל לא רוצים ללמוד את הקורס? איזה סיבות? בהנחה שהם חושבים שזה באמת יעבוד. עכשיו, אז הסיבה שאומרת שאם אתה לומד לשכנע, אתה בעצם, זה לא עוזר להתפתחות האישית שלך, ואתה בעצם מזדהה עם הסדרת מטרות יחסיות, זה חיסרון שאנשים בדרך כלל לא יביאו אותו, כי רוב האנשים רודפים אחרי מטרות יחסיות. רוב האנשים יגידו ככה, רוב האנשים יגידו שתי חסרונות מרכזיים. חיסרון אחד הם יגידו, שבעצם יגידו לך, תראה, אבל אי אפשר לבנות מערכות יחסים על שמבוססות על שקרים. אבל דבר נוסף, הם יגידו לך, החיסרון הכי מרכזי הוא לך, מה, אתה חושב שאני רוצה ללמוד לשקר? עכשיו, בכל האלה שמלמדים NLP או כל מיני כאלה, אז הם תמיד אומרים, אסור להשתמש ב-NLP למטרות מרמה. אני תמיד כאילו, כל מיני כאילו, אל תרמה אחרים, או שיטות מיוחדות, אתה יכול לרמות אנשים, אל תרמה אנשים, כל מיני כאלה. מסכימים עם זה שזה רמות. לא, במובן שהם כאילו מעמידים פנים שהם לא מרמים אנשים, הרי אתה כל לא מרמה אנשים בין כך ובין כך, אתה רק מעמיד פנים שאתה לא מרמה אנשים. אוקיי, אז בוא נתחיל עם החיסרון הכי גדול. בוא נתחיל עם החיסרון, עם איזה חיסרון נתחיל? עם החיסרון? החיסרון שנתפס כחיסרון הכי גדול, שאני לא אומר, מה, אני שקרן? מה, אתה לומד אותי לשקר? מה זה שקר? כאילו, מה, אני שקר? מה פתאום? אז תראו, אם עכשיו אני לוקח שלט ואני כותב, אם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות את מה שאתה רוצה, בוא תלמד אצלי 100% הצלחה. נגיד, רשמתי את זה. עכשיו, בחינם נגיד. עכשיו, בן אדם יבוא, יש כאלה שיגידו, מה זה המודעה המושחתת הזאת? יש כאלה שיגידו, או, טוב מאוד. עכשיו, אלה שיגידו מה המודעה המושחתת הזאת, מה זה אומר? זה אומר שהם אנשים מושחתים. למה זה אומר שהם אנשים מושחתים? כי ברגע שכתוב איך לגרום למישהו לעשות את מה שאתה רוצה, הרי לא כתוב מה אתה רוצה שהוא יעשה. ואם מדובר על ילד שלך שהוא רוצה לברוח מהבית ספר ואתה רוצה לשכנע אותו להישאר בבית ספר, מה רע בזה? מה רע בזה? ואם מדובר על מישהו שרוצה להתאבד ואתה רוצה ללמוד לשכנע אותו לא להתאבד, מה רע בזה? אלא מה?
בגלל שהם בתוכם אנשים מושחתים, בגלל שהם, בראש שלהם יש להם תככים ומשימות שהם כל מה חושבים, איך אני יכול לרמוד את אור, איך אני יכול לדפוק את האור. לכן כשהם רואים שמישהו כותב לו, תגיד לי, שמישהו אומר לו, בוא תלמד איך לשכנע מישהו, אז אוטומטית מזכיר לו את זה שהוא מנסה לרמות אנשים אחרים, אז הוא מרגיש לא בנוח אם יש הוא מנסה לרמות אנשים אחרים, אז הוא אומר, למה אתה מרמה אנשים אחרים? אבל מי דיבר על הרמות אנשים אחרים? למה אתה מפרש את זה לכיוון הזה? אני הסברתי לך איך לשכנע מישהו לעשות משהו. עכשיו אתה תבחר, האם אתה רוצה לשכנע אותו להיות שמח, או אתה רוצה לשכנע אותו להיות עצוב. אם בא לך בן אדם עצוב, ואתה רוצה לשכנע אותו להיות שמח, וגם כן, אני צריך ללמד אותך איך לשכנע מישהו לעשות משהו, איך לשכנע מישהו להיות שמח. המשהו, אתה תחליט מה המשהו הזה. אתה יכול לבחור שם החיים או שם המוות. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שהלמידה לכשעצמה, היא בעצם, מה היא אומרת לך? היא מסבירה לך את חוקי הפיזיקה. כמו נגיד שאני אסביר לך איך לבנות אטום, פצצת אטום. עכשיו, אתה יכול לבנות את הפצצת אטום ולהשתמש בזה לצורכי חשמל, ואתה יכול לבנות את הפצצת אטום ולהשתמש בזה כדי להרוג אנשים. אתה תבחר מה לעשות עם זה, אבל אם מישהו מסביר לך את החוקים, איך עובד החוקים של המוח, איך עובד החוקים של השכנוע, אתה יש לך את סם החיים וסם המוות, ואתה תבחר האם אתה רוצה להשתמש בזה לרעה או לטובה. מה שאני בעצם בא לומר, שהאנשים שמזדעקים נגד הלימוד עצמו של ה... של הנושא של השכנוע, והם אומרים שזה כאילו לימוד איך לשקר, זה לא נכון, וזה כאילו הופך אותו לבן אדם רע, זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי זה הופך אותך לבן אדם רע, תלוי לפי השימוש שלך. אתה תחליט מה אתה רוצה להשתמש. זה דבר אחד. זה היבט אחד. זאת אומרת, מה בעצם הייתה התשובה? התשובה הייתה כזאת. אנשים חושבים שללמוד לשכנע, זה בעצם ללמד אותך לשקר, לרמות או מה שזה לא יהיה. ומה האמת? ששקר ולרמות זה ביחס לדבר, זה ביחס לדבר של, ככה, איך שזה. ומה האמת? האמת היא שלשקר ולרמות זה ביחס לשימוש שאתה עושה בדבר. זה כמו נגיד שאני מביא לך אקדח, אתה יכול באקדח או להרוג אנשים חפים מפשע או להרוג טרוריסטים. אז האם זה שלימדתי אותך להשתמש באקדח זה רע או טוב? תלוי, מה עשית בשימוש? אם אני מלמד אותך איך להדליק אש, בטוב או רע, תלוי, אם אתה מדליק אש כדי לבשל, זה טוב, אם אתה מדליק אש כדי לשרוף משות הבית, זה לא. תלוי בשימוש שעשית. ולכן לומר על, לומר על לימודי שכנוע, שזה לימודי מרמה, זה עצמו מניפולציה ושקר, כי אתה בעצם לוקח את הדברים למקום השלילי שבך, ודרך זה אתה מפרש את ההוא שמלמד. זה דבר אחד. עכשיו, הדבר הנוסף שאני רוצה להגיד בהקשר הזה, הוא... שברגע שבן אדם נגיד, אומרים לו בוא נלמד אותך איך לשקר אנשים אפילו. נגיד שאומרים לך, בוא נלמד אותך איך לגרום למישהו לעשות מה שאתה רוצה במובן הנגטיבי. איך לנצל, איך פה, איך כל מה שזה לא יהיה. עכשיו, בן אדם נזעק. למה הוא נזעק? כי זה בעצם מזכיר לו את החיסרון שלו. מה זאת אומרת, זה מזכיר את החיסרון שלו? לא, זה מזכיר לו בעצם שהוא לא בן אדם רק טוב. אם אתה היית בן אדם רק טוב, אז מה אתה לחוץ? הרי אתה לא תשתמש בזה לרעה. אם אתה בן אדם, נגיד עיוור, נגיד בן אדם עיוור, האם הוא יכול להיות מאוים מזה שהוא יסתכל על מישהו בעין לא טובה במובן הפיזי? לא, כי אתה עיוור. זאת אומרת, אם באמת היית בן אדם טוב, אם היית רק טוב, אם האמת היא שהיית רק טוב, אז מה אתה לא חוץ מזה שמלמדים אותך איך לרמות אפילו? מה אכפת לך? אתה בן אדם טוב, אתה לא תשתמש בזה. אלא מה, שכשמלמדים אותך איך לרמות, נגיד שמלמדו לך, בוא נלמד לך איך לרמות, ועוד פעם, לרמות השאלה באיזה מובן, יכול להיות שמשוגע בבית משוגעים, אתה צריך לרמות אותו כדי שהוא יהיה חכם. אבל בוא נלך שמלמדו לך איך לרמות את החכם ואת משוגע. נגיד, נניח, אבל מי חליט ממשוגע ומי חכם, מי חליט מתומרה. אבל בוא נניח שמחנכים אותך לעשות רע, נניח, אם אתה היית בנם טוב, אז מה אכפת לך, מה לימדו אותך איך לשקר? אלא מה? שבעצם, כשבן אדם רואה שלט, איך לגרום למישהו לעשות מה שאתה רוצה, זה בעצם אוטומטית גורם לו להיזכר שהוא בן אדם רע. ובגלל שהוא לא מקבל את זה שהוא בן אדם רע, לכן הוא מתחיל להגיד, לא, אל תלמד אותי כאלה דברים, מה אתה בן אדם רע, מה אתה בן אדם רע. אבל אם אתה לא היית בן אדם רע, אז מה אתה כל כך לחוץ? אבל המהות, מה שיותר גדול אני רוצה להגיד, שמה האמת? שאתה גם בן אדם רע, זאת האמת, אתה גם בן אדם רע. וחלק מהחיים פה זה גם להיות רע. זאת אומרת, גם אם נאמר שכל שכנוע בעולם
הוא רע. כל שכנוע בעולם הוא רע, מכל סוג שהוא. למה? כי אם הבן אדם לא באמת רוצה לעשות את זה, אתה אל תשכנע אותו, נניח. למרות שאין דבר כזה באמת רוצה לעשות את זה, כי באמת הוא לא רוצה כלום. אבל בוא נניח שזה רע, אף על פי כן, החיים על פני כדור הארץ מתקיימים גם בזכות הרוע. אם בן אדם יגיד, אני לא רוצה להיות רע בכלל, בשום פנים ואופן לא רוצה להיות רע, לא מוכן להיות רע, גם כן לא יהיה קיום לעולם. זאת אומרת, כל החיים קיימים פה, למרות שיש כאלה לצדים שיגידו, מה זאת אומרת, אני לא רע בכלל והעולם קיים. הוא עוד לא מבין מה זה רע. בסטנדרטים שלו הוא חושב שהוא טוב, אבל מה האמת? שאם הוא יבדוק כל פעולה שהוא עושה, כל... אפילו לקחת נייר ולקרוא אותו, גם לסוג של רע, למה שמדת את הנייר? כל פעולה. וזה סוג גם סוג של שכנוע, כי אתה בעצם שכנעת את המציאות להיות אחרת. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, שגם אם נאמר שלשכנע אנשים זה הופך אותך לבן אדם רע, מהבית מסוים, מה רבה להיות רע? חלק מהמשחק של החיים. זה גם להיות רע, חלק מהמשחק, זה גם להיות גם רע וגם טוב. בפרט שטוב ורע זה באופן יחסי. אתה לא יכול להיות באמת רע ואתה לא יכול להיות באמת טוב, זה רק ביחס לחוקי המשחק אתה רע או טוב. זה הבנו את הנקודה הזאת לגבי הנושא של ללמוד לשכנע הופך אותך לבן אדם שקרן, רשע ומרמה אנשים נגיד. אז מה התשובה? התשובה כזאת, קודם כל נכון, אני גם שקרן, רע, רשע ומרמה אנשים. עוד האשמות, נכון, זאת האמת. כאילו מה אתה חושב? שאם לא תשכנע אנשים להופך אותך לבן אדם טוב, אתה בכל מקרה גם רע. כאילו, אתה כאילו מנסה לברוח למי שאתה, אבל זה לא יצא לך, כי מה האמת? שאתה באמת גם שטן. זאת האמת, אתה גם אלי וגם שטן. אתה לא יותר צדיק מרע, אתה לא יותר טוב מרע. אין, כאילו, אין מה לה, אתה לא אפשר לצואב את זה. לכן לא יעזור לך לברוח, מי שאתה רק, אתה בכל מקרה. אופה, אבל זה במוחלט, באופן יחסי, אתה מנסה להיות טוב, כי אתה מנסה להיות לך וכו' וכו'. ודבר נוסף, תשובה נוספת הייתה, שמצד אמת אתה תבחר איך להשתמש בזה. נותנים לך, מלמדים אותך את חוקי הפיזיקה. עכשיו תלמד, האם אתה רוצה להקים, לבנות מזה בית, אתה רוצה לבנות מזה פצצה, לבנות מזה בורו. זה לגבי הנושא של, שזה שאתה לומד, לומד לשכנע, זה בעצם הופך אותך לבן אדם חסר, חסר, חסר אמת. בוא תגיד לי אתה מה אתה הבנת. מה התשובות? כן, מה התשובות לזה? אם בן אדם אומר, אני לא רוצה ללמוד שכנוע, כי זה הופך אותי לבן אדם לא ישר. מה התשובה? התשובה היא שללמוד איך לשכנע זה כאילו, אין בזה... בוא נראה את התשובה לבחר. בוא נראה את התשובה. התשובה. לא, כי נתתי שתי תשובות, אני מניח שהוא יבחר את התשובה שמוצא אותו בסדר. כן, מה התשובה? שכנוע, לימודת שכנוע זה, זה לא טוב ורע, כאילו אפשר לקחת את זה לצד הטוב, אפשר לקחת את זה לצד הרע, בצורה, זה פשוט שכל מסוים, זה לא אפשר כאילו. נכון, וכשמנביא אותך איך לשכנע מישהו, מנביא אותך בעצם גם איך לשכנע את עצמך, או איך משכנעים אותך וכולי. עכשיו, מה הייתה התשובה השנייה? זה שכשאתה לומד לשכנע, זה הופך אותך מהם לא ישר. מה הייתה התשובה השנייה? שכל בן אדם הוא חנון קרובה. נכון. מה לעשות? מה אתה חושב? מה אתה חושב? שאם תגיד לאנשים את האמת, אתה איש אמת? אתה בכל מקרה משקר. גם כשאתה אומר את האמת, אתה משקר. כאילו, מה אתה חושב? שאם הזאב ישים על עצמו תחפושת של כיפה אדומה, הפוך להיות סבתא? הוא נשאר זאב. אתה מבין? כאילו, אל תחשוב שאם אתה צחק אותה כאילו צדיק, זה הופך אותך לצדיק. אתה בכל מקרה מושחת מכף רגל ועד ראש. בכל מקרה, ככה או ככה. אל תשחק אותה כאילו אתה צדיק. אם אתה רוצה להיות צדיק, אז אתה צריך לשתוק לגמרי. וגם אז זה לא יעזור לך. זה המשחק, חלק מהמשחק, זה גם לחטוף מקורות וגם להיות פושע. אבל זה גוף, אני לא מבין, זה גוף מה שמקיים את העולם. נכון, אני יודע את זה. לא, שאני אומר שאני מעלים את הרע. אני אומר. שאתה מעלים את הרע, אבל לא מוכן בכלל. אל תלמד תורת שכנוע ש... גולמת לרמות לאנשים, התפיסה הזאת דווקא היא המקיימת את העולם. כי אם אני אגיד, לא, אתה בכל מקרה רע, אז אין עולם. אבל מה האמת? יש את שני הצדדים, לא, מה האמת? יש את שני הצדדים. כי תראה, מהצד שאתה מוכן להיות רע, אתה גם צריך להיות מוכן שיקרה לך רע. זה הולך ביחד. בסדר, לא, לא, שנייה, זה הולך ביחד, עכשיו. אם אתה מוכן להיות רע, אתה גם צריך להיות מוכן שיקרה לך רע. עכשיו, ככה זה עובד, כי אם אתה עושה רע לאחרים, גם יקרה רע לך, וחלק מהמשחק זה שיקרה לך רע, אתה תעשה רע ויקרה לך רע.
בסדר, אתה לא יכול להגיד, לא, אני רוצה שאני מוכן לעשות רע לאחרים ושלי לא יקרה רע. חלק מהקיום של העולם תלוי בכך שלך יקרה רע. אם אתה לא מוכן לקבל את החוקים של המשחק, אתה לא יכול להשתתף בו. עכשיו, מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, זה נכון. אני אומר שהקיום של העולם תלוי בכך שתרדוף אחרי הטוב, במובן שאתה רוצה שיהיה לך טוב ואתה רוצה לעשות טוב, אבל מצד שני אתה לא רודף אחריו עד הסוף. כי אם יהיה לך רק טוב, אתה תעשה רק טוב, אתה לא תהיה קיים. לכן, מהיבט מסוים אתה מנסה להיות רק טוב, אתה מנסה שלך יקרה רק טוב, אבל מהיבט אחר אתה צריך שיקרה לך גם רע, ואתה צריך לעשות גם רע. כי אם אתה תעשה רק טוב כל הזמן, לא יהיה קיום לעולם. אם בדוגמה אתה נגיד תעשה לעצמך רק טוב, אתה לא תהיה קיים יותר. כי כל פעולה שאתה עושה, אתה עושה לעצמך רע, מהיבט מסוים. אם היית אומר לעצמך, אני עכשיו עושה לעצמי רק טוב, מה שהיית צריך לעשות זה פשוט לרצות את המציאות איך שהיא ויהיה לך טוב ב-100%. אבל אז מה יקרה? אז זה תהיה קיים. לא, אבל אם אני אצא את המציאות איך שהיא, זה לא קיים יותר. יפה, לכן אתה עושה לעצמך רע. בכל מקרה עושה לעצמך רע. אם אתה לרגע אחד תפסיק לעשות אפילו לעצמך רע, אתה לא תהיה קיים. אם אתה לרגע אחד מה? אם אתה לרגע אחד תפסיק לעשות לעצמך רע, אתה לא תהיה קיים יותר. מה זה אומר שאני עושה לעצמי רע? שאתה יכול לפתור בה ואתה משאיר אותה פתוחה. יש לך נגיד רצונות? עושה לך רע רצונות? אתה יכול לעשות לעצמך טוב בשנייה אחת. תרצה את המציאות, פתרנו את הבעיה. אחת מהסיבות שאתה לא מצליח לרצות את המציאות, זה כי אתה לא באמת רוצה להרגיש רק טוב, אתה רוצה להרגיש גם רע. טוב, הנקודה הזאת הבנו אותה? הבנו אותה, הלאה, בוא נעבור לנקודה הבאה. שנייה. כן, מה, דבר. לגבי התשובה הראשונה, אבל אני יודע, זאת אומרת, אני לא כל כך הבנתי. קצת עד אטום, נגיד דוגמה שקצת עד אטום היא טובה בעיניי. תלוי, מי אתה רוצה להרוג? זה כל ה... אם קצת עד אטום על האויבים שלך זה טוב. כן, אבל לא רוצה לתת קצת עד אטום למדינות או לגורמים שהם רוצים... לעשות רע, זאת אומרת, יש רוצים לתת בקרה על זה. גם נשק. אני מסביר לך. אני מסביר לך. שאם אתה רוצה מים, לך לברז תפתח אותו. עכשיו אתה יכול לפתוח אותו בשביל כוס מים, ואתה יכול לפתוח אותו לעשות שיטפון. אתה תחליט מה לעשות. מה, אז לא ללמד אותך שיש מים בברז, כי אם אני אלמד אותך, אולי אתה תחליט לבזבז מים. אתה יכול לזה, אני אתן נשק, אתן מה שקורה בארצות הברית. לא, וזה רע. מאפשרים... וזה רע. מספר הרוגים בשנה מהאקדחים שמחלקים חופשי בארצות הברית. וכמה הרוגים מהם לא היה את האקדחים? אתה לא יודע, נכון? לך למדינות אחרות שיש הרוגים ופשע וזה, אבל אני חתות, אתה יודע למה? בגלל שלא היה להם אקדחים. אין בזה דברים מוחלטים. מה שאני מנסה לומר, שאני בעצם מסביר לך איך עובד המוח. עכשיו, אתה תעשה עם זה מה שבא לך. זה הכל, אתה תעשה עם זה מה שבא לך. הלאה. עכשיו בוא נדבר על היבט אחר של העניין. בוא נדבר על היבט אחר. ההיבט הוא, לכאורה, מרגע שאתה לומד לשכנע, זה בעצם הורס את המערכות יחסים שלך, כי בעצם המערכות יחסים לא מושתתות על אמת, הן מושתתות על מניפולציות. בוא נניח שהילד שלך, בוא נניח גם, נניח שאתה רוצה לגרום למישהו לשנוא מישהו אחר, ואתה עושה עליו מניפולציה לסכסך בין שני אנשים, לכאורה זה מניפולציה רעה, נכון? לכאורה שכנעת אותו לרע. אבל בוא נניח שאתה לוקח מישהו ואתה משכנע אותו לאהוב מישהו אחר. או אתה לוקח מישהו ומשכנע אותו לאהוב אותך, נגיד. אז בעצם זה מניפולציה טובה, אבל איפה פה החיסרון? כי אתה אומר, כן, אבל הוא לא באמת אוהב אותי, רק זה היה מניפולציה. נכון? כן. תסביר עד את החיסרון. שאם אני אקרוא למישהו לאהוב אותי, אז לא באמת אוהב אותי, כאילו מהסתיר המניפולציה. כאילו, אי אפשר לדעת אם הוא באמת חושב את זה, שאני גם כאילו חושב. לא, זה בוא נניח שאתה יודע שהוא לא באמת חושב את זה, כי אתה אומר, קודם הוא לא אהב אותי, ועשיתי עליו מניפולציה כזו או אחרת, וזה גרם לא אוהב אותי. אז הוא לא באמת אוהב אותי, נכון? עכשיו, למה זה עצמו מניפולציה? למה הטענה עצמו היא עצמה מניפולטיבית? מבין מסוים היא נכונה, בסדר? אבל למה היא מניפולטיבית? אתה יודע למה היא מניפולטיבית?
איפה השקר? הרי כל האנשי אמת האלה, הרי הם מלאים בשקרים בכף רגל ועד ראש. הרי שום דבר שאומרים זה לא אמת. איפה הטענה שהוא אומרת, אתה יודע, אם אתה תשכנע אותו לאהוב אותך בדרך, בדרך של שכנוע, אז הוא בעצם לא אוהב אותך. הוא בעצם אוהב מישהו אחר. למה זה עצמו, הטענה עצמה היא שקרית? כמה אפשר להיות? א', כי שאוהב אותך, מצד אחד, שאוהב אותך מצד באופן ספונטני, כמה זה לא באמת אוהב אותך מבחינה מסוימת? למה לא? לא. אז אני רוצה שאוהב, אז אני רוצה שאהבה תהיה בגלל סיבות אמיתיות, אבל לא מניפולטיביות. מה הן סיבות אמיתיות? זה דבר, אבל... לא, רגע, אתה אומר, אתה אומר, תראה, אהבה ספונטנית היא פחות חזקה מאהבה שמבוססת על סיבות. אז בוא נניח שאהבה היא מבוססת על סיבות, אבל על סיבות אמיתיות. עכשיו, אבל קודם כל זה גם נכון מבחינה מסוימת, כי... הרי מה הטענה שהאהבה תהיה ספונטנית, נכון? מה האפשרות האחרת? לא, האפשרות האחרת שהבן אדם באמת יכיר אותך ויראה מי אתה ואז הוא יאהב אותך. בלי שתחניף לו, בלי שתשחק משחקים. בלי שתדמי רפה, בלי אדמי. גם זה יהיה באיזשהו צורה נתון לסיבות כאלו ואחרות. קצור, גם האהבה הזאת יש בה איזה חיסרון מסוים. יש בה איזה לקוץ. אם אתה גורם למישהו לאהוב אותך בגלל מניפולציה, אז בעצם הוא לא אוהב אותך. אולי איך אתה יכול לבזז אהבה על דברים שהם לא אמיתיים? מה שמצד שני זה רוצה להגיד. אם הוא לא אוהב אותך, אז גם... אם הוא לא היה רוצה לאהוב אותך, אז גם היית משכנע אותו. זה שכנע אותו, אתה עושה מניפולציה, מניפולציה, אתה אומר, לא, הוא בכלל לא רצה לאהוב אותך. אבל הוא בכלל רצה לאהוב אותך, רק עזרת לו לאהוב אותך. עכשיו עשית פה מניפולציה, והוא אומר לך, לא נכון, הוא לא רצה לאהוב אותך, הוא אוהב אותך רק בגלל המניפולציה. אז מה האמת? שאני אומר, שבכל מקרה הוא אוהב אותך בתנאים מסוימים, ואתה רק... מסעדת התנאים בהתאם. בוא נחדד את הדבר. גם פה, בוא נתחיל מהאמת. קודם כל, מה האמת? האמת היא שאם בן אדם היה יודע את כל האמת, ומתוך ידיעת האמת היה צריך להחליט אם לאהוב אותך או לא, אם נגיד בן אדם היה יודע עליך את כל האמת, מה זה אומר יודע עליך את כל האמת? אפילו יודע את מה שאתה לא יודע על עצמך. יודע עליך הכל, הכל יודע עליך. כל הסיפור מכף רגל ועד ראש, כולל אפילו הדברים שאתה לא יודע לעצמך. אם הוא יודע לך הכל, ובאופן ניטרלי בודק אם הוא אוהב אותך או לא, מה בסוף הוא היה מרגיש? או שהוא היה מרגיש שהוא לא אוהב אותך ולא שונא אותך, או שהוא היה מרגיש שאין הבדל בין אהבה לשנאה, או שהוא היה מרגיש שהוא גם רק אוהב אותך וגם רק שונא אותך. או במילים אחרות, אם בן אדם יהיה אמיתי עם עצמו ב-100%, הוא בכל מקרה לא יאהב אותך וגם לא ישנא אותך. בכל מקרה. בכל מקרה אי אפשר לאהוב אותך באמת. כשמישהו אומר, אבל אם אני אעשה ככה והוא אהב אותי, הוא לא אהב אותי באמת. ואתה חושב שאם אתה לא עושה דיבור אותך זה באמת, זה בכל מקרה לא באמת. שום אהבה בעולם היא לא באמת. אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, אין לך מה לאהוב ומה לשנוא בכלל מישהו. מה שייך לאהוב ולשנוא? אין הבדל בין טוב לרע, מה יש לאהוב ולשנוא בכלל? אוקיי? עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, שמהיבט מסוים זה נכון, שאם אתה מדבר עם מישהו בצורה מסוימת והוא אוהב אותך, אז הוא לא באמת אוהב אותך. זה נכון. אבל בבית אחר זה בכל מקרה ככה. זאת אומרת, זה בכל מקרה הוא לא באמת אוהב אותך. זה בכל מקרה, גם אם נגיד אתה לדוגמה, נגיד שאתה בן אדם נמוך. ואתה משכנע מישהי לאהוב אותך, על ידי זה שעשית עליה מניפולציה, שנמוך זה יותר יפה. נגיד שיש מישהי שלא רוצה אותך כי אתה נמוך. ואתה עושה עליה מניפולציה ומשכנע אותו שנמוך זה יפה. ואז היא אוהבת אותך. לכאורה אתה אומר, כן, אבל היא לא באמת אוהבת אותי שאני נמוך, אני רק עשיתי עליה מניפולציה. אבל למה זה טיפשי? כי גם אם היא לא הייתה אוהבת אותך כי אתה נמוך, גם זה שקר. גם להגיד אני לא אוהבת אותך כי אתה נמוך, זה לא פחות שקר מלהגיד אני אוהבת אותך כי אתה נמוך. או פעמים להגיד יש מישהי שלא אוהבת אותך כי אתה נמוך. ואתה גורם לה, ואומר לך, למה אני לא רוצה, למה אתה לא, אתה אומר לה, למה את לא רוצה אותי? כי אתה נמוך. אני שונא את אנשים נמוכים. ואתה עושה עליה מניפולציה, אתה בא אליי, אני מסביר לך מה לעשות, ואתה עושה עליה מניפולציה, ואתה גורם לה, לאור לך כי אתה נמוך. אתה אומר לה, עד כדי כך שאומר לך, אתה יודע, אני רוצה לך כי אתה נמוך. נגיד, יש דרך לכל דבר כמובן,
אז בבית מסוים את אומרת, כן, אבל היא לא באמת אוהבת אותי. אבל למה פה זה מניפולציה? כי אתה כאילו אומר שזה שהיא לא רצתה אותי נמוך, זה היה האמת. אבל זה שהיא רוצה אותי נמוך זה שקר, אבל מה האמת? שמצד האמת זה לא משנה אם אתה נמוך או גבוה בכלל. אלא מה, שבהתחלה היא שיקה שקר אחד ואמרה שגבוה זה רע, גבוה זה טוב ונמוך זה רע. לא חושב, שקר עד שקר הפוך שמתאים לך. אבל בכל מקרה שניים שקר, זאת אומרת, גם שנראה לך כאהבת אמת, זה לא באמת אהבת אמת, זה כל מוסס על שקרים. גם כשמישהי אומרת לך, אני אוהבת אותך בגלל שדיברת עליה יפה, זה גם כן סוג של שקר, כי מצד האמת היא גם יכולה לשנוא אותך לשדיברת עליה יפה. כי אם דיברת עליה יפה, לדוגמה, למה? כי אם דיברת עליה יפה, אתה גרמת לה לשטוף שתלוי מסיבות, ואז אתה בעצם גרמת לה להיות יותר מסכנה, כי תלויה מסיבות, ולכן היא צריכה לשנוא את אלה שמדברים עליה יפה. נגיד. מה שאני בעצם בא לומר, שמצד האמת, כל מערכות היחסים שיש בעולם מבוססות על שקר. כל אהבה מבוססת על שקר. לא רק אהבה בין שני בני אדם, אלא אפילו אהבה שלך לעצמך מבוססת על שקר. אפילו זה שאתה אוהב לחיות ולא רוצה למות, גם זה מבוסס על שקר. אפילו בן אדם שרוצה להתאבד כי הוא מעדיף למות ולא לחיות, גם זה מבוסס על שקר. כל פעולה שאתה עושה מבוססת פה על שקר. כל רצון מבוסס על שקר. בכל מקרה. זה עוד פעם קשור גם לראשון, שאתה אומר, לא, אני לא רוצה לשקר. אתה בכל מקרה משקר כל הזמן. עכשיו, למה? כי מצד האמת, אין הבדל בין דבר להיפוכו. מצד האמת, זה לא משנה אם תעשה ככה או ככה. מצד האמת, אתה גם רק אוהב וגם רק שונא כל דבר, מצד האמת, אתה רוצה גם דבר וגם היפוכו. אלא מה? אז מה כל הרעיון של השכנוע? כל הרעיון של השכנוע זה לגרום לבן אדם שבאופן יחסי הוא יסתכל יותר על צד אחד מאשר על צד השני. אבל זה עצמו, כאילו, יוצא מאוד חיסון. רגע, אתה גם לא באמת... כשאתה משכנע מישהו, אתה אף פעם לא יכול לשכנע מישהו במשהו שהוא נכון ב-100%. אין אפשרות לשכנע מישהו ב-100% במשהו. למה? כי בתת מודע תמיד יהיה לך ספק. מעצם שיש הגדרה, יש לך ספק. אולי ההפך נכון. את מי שצריך לשכנע אותו זה אומר שהוא לא בטוח 100%, והפוטנציאל שהוא לא יסכים איתך תמיד כאן, לכן אתה אפילו יכול לשכנע אותו 100%. עכשיו, כל הרעיון של שכנוע, זה בעצם לגרום לבן אדם להסתכל על אחד הצדדים של המטבע, יותר משאר הצד השני. זה כל הפילוסופיה כולה. ככה שני הצדדים של המטבע, הוא כרגע רואה צד אחד, תגרום לראות את הצד ההפוך. אבל לא שיקרת אותו, אז אם תאמר שמה שהוא אמר קודם זה האמת, אז שיקרת אותו. אבל מה האמת? שגם קודם הוא לא ראה את האמת. עכשיו, בוא נחדד. אם נגיד שכנע מישהו שאין פה קיר, אז מהיבט מסוים שיקרת אותו, אבל מהיבט אחר לא שיקרת אותו, כי גם נגיד שיש פה קיר, זה סוג של מניפולציה, כי אתה בעצם מאמין לחושים, ובעצם שום, אם אתה מבין ששום דבר הוא לא רק אמת, ששום דבר הוא לא רק אמת, אמנה זו אומר שגם שום דבר הוא לא רק שקר. ואתה מבין גם כן ששום מערכת יחסים לא מושתתת רק על אמת. מה זאת אומרת לא מושתתת על אמת? היא מושתתת על אמיתות יחסיות. אמרנו שכל מערכות יחסים פה מושתתות על אמיתות יחסיות. זאת אומרת, בן אדם קם בבוקר, מגדיר לעצמו טוב ורע, הולך ברחוב, רואה מישהו אחר, מפרש אותו לטוב ולרע, ולפי זה אוהב אותו או לא אוהב אותו. אבל זה כל מניפולציה אחת גדולה, כי הטוב והרע שלך לא בטוח שהם נכונים, מה שפירש את הבן אדם השני לא בטוח שזה נכון. ואתה בסך הכל, בתוך המשחק הזה, נזיז טיפה את החיילים בטובתך. לפי מה שאתה רוצה כרגע. מה אתה שאלת קודם על הגבי חיסרון? רק שמה שאתה מבין זה גם עצמו יותר חיסרון. מה? להבין שכל העולם מבוסס על אינטרסים זה חיסרון. אז אתה לא יכול לעשות את עצמך ש... יפה, עכשיו שמת לב מה הוא אמר, הוא אמר את האמת. אמר, תראה, למה אני לא רוצה לשקר כדי שיהיה יותר קל לשקר את עצמי. שמת לב מה אתה אמרת, אתה יודע למה אני לא רוצה ללמוד לשקר אנשים? כי אז אני לא יכול לשקר את עצמי שהם באמת אוהבים אותי. לא, בסדר, אז לא, רק תבין, אתה כאילו, לא אתה, כאילו הבן אדם בא בהצטלה, לא, אני לא רוצה לשקר אנשים, אני רוצה שאהבו אותי באמת. אני אומר, תקשיב, בכל מקרה אבל אוהב אותך באמת, הוא בכלל לא אוהב את מה שאתה משקף עבורו, הוא בכלל לא אוהב אותך, הוא אוהב את מה שאתה גם לא להרגיש. אתה אומר, רגע, אבל אם זה נכון, אז אני כבר לא יכול לשקר את עצמי. זה נכון שכשאתה משקר מישהו והוא מסכים איתך, יותר קשה לך לשקר את עצמך שהוא אוהב אותך. הרי איך זה עובד? אתה בכלל משקר את עצמך שהוא אוהב אותך, שאוהבים אותך. אז עכשיו אתה אומר, רגע, אבל אם אני באופן מודע ירגיש שאני משקר אותו, אז בעצם יהיה לי יותר קשה לשקר את עצמי שהוא אוהב אותי. זאת אומרת, אתה לא מחפש את האמת, אתה בעצם מחפש לך לשקר, כי אם היית נצמד לאמת,
אז הוא בכל מקרה לא אוהב אותך, אתה לא אוהב אותך. אז רק בסך הכל החלפת עצמו את היחסים, במקום שהוא באופן יחסי רגע, באופן יחסי הוא ראה הפוך. ואם יש לך בעיה עם המערכת הזאת? אתה יכול להגיש מיתם התפטרות. עכשיו, למה... לא, אני מדבר ברצינות, כאילו זה... תראה, זאת האמת. מה אתה רוצה? זאת האמת. כשמישהו אומרת לך, אני אוהבת אותך כי אתה משהו. אתה אומר, אוי, היא אוהבת אותי באמת. אבל למה באמת? מה, אם באמת צריכה לאהוב אותך כי אתה זה? מצד שני, אם היא הייתה מפעילה את השכל, היא גם אתה יכולה לשנוא אותך בדיוק כמו אותו סיבה שהיא אוהבת אותך. ולכן, גם אם היא לא אוהבת אותך בגלל משהו, ואתה משכנע אותה שזה טוב, זה לא בהכרח, זה לא רק לא נכון, זה לא רק שקר, מהיבט מסוים, זה אמת. כי אתה, כי מצד האמת האמיתית, כל דבר הוא גם טוב. מה, אתה התחלת להגיד? לא משנה, לא הבנתי כל כך את השיח. מה לא הבנת? לא הבנתי מה הייתה השאלה שלו. הוא אומר, המהות של הטענה שלו, שאם מישהו בא לך ואומר לך שהוא אוהב אותך, יותר קל לך לשקר את עצמך ולהגיד, נכון, הוא באמת אוהב אותי, מאשר אם אתה משכנע אותו לאהוב אותך ואז הוא אוהב אותך. אז הוא אומר, אז הוא לא אוהב אותי, הוא רק אוהב בגלל ששכנעתי אותו. כאילו אתה נותן למישהו לעשות את העבודה השחורה. אתה אומר למציאות, טוב, אם המציאות שכנע אותו שאני בסדר, אז הוא אוהב אותי. אם אני שכנעתי אותו שאני בסדר, אז הוא לא אוהב אותי. בכל מקרה מישהו שכנע אותו לאהוב אותך. הוא לא באמת אוהב אותך, מישהו שכנע אותו לאהוב אותך. יש תחושה כזאת. נכון. אז תבחר, מה אתה רוצה לסבול יותר? אז הוא אומר, טוב, אז מה נעשה? תבחר, מה אתה רוצה לסבול יותר? האם אתה רוצה לסבול יותר מזה שלא יאהבו אותך, או שאתה רוצה לסבול יותר מזה שלא תוכל להגיד לעצמך שאוהבים אותך באמת? בשניהם אתה משקר, בכל מקרה. בשניהם אתה גם סובל. עכשיו יש לך אפשרות לסבול. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לסבול מזה שהיא לא אוהבת אותך, או אתה מעדיף לסבול מזה שהיא תאהב אותך, אבל קשה לך לחשוב שהיא באמת אוהבת אותך. תבחר, מה אתה רוצה לסבול? מה הם בעצם? בשניהם יש חיסרון. אם לא תשכנע אותה, היא פתאום תרצה אותך. אז אוקיי, אז אתה אומר, אז היא באמת רוצה אותי. אז מה החיסרון? שלקח זמן עד שהיא רצתה אותך, אבל מצד שני, אתה יכול יותר בקלות לשקר שהיא באמת רוצה אותך. ואם אתה תגיד, עזוב, עד שאני אחכה שתרצה אותי, המשיך אני קודם, בוא נשכנע אותה שתרצה אותי וזהו. אז מה היתרון? שהיא רוצה אותך קודם, מה החיסרון? שאתה אומר, לא, אבל היא לא באמת רוצה אותי, רק בגלל ששכנעתי אותה. נכון, יש חיסרון בכל אחד הצדדים. בכל מקרה, שאתה רוצה מישהי, אפילו בתת מודע שלך, אתה מפעיל כבר מניפולציה. ואתה עושה את המניפולציות בכל מקרה וכו'. אפילו שאתה מחייך למישהי, אפילו שהיא רוצה אותך כי חייכת אליה, זה גם מניפולציה. אפילו הייתם חייך אליה, אפילו... הרי בסופו של דבר, אם מישהי רוצה אותך, או אם מישהו רוצה אותך, נגיד, למה הוא רוצה? בגלל שעשית לו טוב. ואם היית עושה לו את הטוב הזה, אז הוא לא היה רוצה אותך. אתה יכול להגיד כן, אז הוא רוצה אותי רק בגלל שעשיתי. זה לא כמה מניפולציה, מי מחליט? מי מחליט מה ההגדרה של המניפולציה? אני אומר, לא, אבל אם אני לא באמת חושב את זה ואני אומר את זה, אז הנה, עכשיו בואו, אני יותר מתוחכם, אני אקרא, תראה. אם אני חושב שהיא יפה ואני אומר לה שהיא יפה, נגיד, והיא אוהבת אותי בגלל זה, זה לא מניפולציה. אבל אם אני לא חושב שהיא יפה ואני אומר לה שהיא יפה, אז זה מניפולציה. אבל למה גם זה לא נכון? באופן יחסי זה נכון, בסדר. אבל למה זה לא נכון באופן מוחלט? כי מבית מסוים, כי אתה, איפה פה המניפולציה? כי אתה אומר, להגיד לה שהיא יפה, אם כשאני אומר לה שהיא יפה, אני חושב שהיא יפה, זה אמת. אבל אם כשאני חושב שהיא לא יפה, אבל אני אומר לה שהיא יפה, זה מניפולציה. אבל למה זה לא אמת? למה זה עצמו לא אמת? כי בעצם המניפולציה פה אומרת שלהגיד שהיא לא יפה זה אמת, ולהגיד שהיא יפה זה... אולי הפוך, אולי אתה בכלל משקר את עצמך ואומר שהיא לא יפה, וכשאתה אומר לה שהיא יפה, בכלל אמרת לה את האמת. הרי גם כשאתה חושב שאתה משקר מישהו, למה אתה חושב שאתה משקר מישהו? כי אתה בעצם חושב שמה שאתה חושב זה שיש כאילו את האמת, ואתה אמרת לו את ההפך. אבל מי אומר, אולי הפוך, אולי בכלל האמת היא שהיא יפה. ואתה שיקרת את עצמך שהיא לא יפה, ועכשיו כשאתה אומר לה שהיא יפה, אתה בכלל מתקרב לאמת, אתה לא מתרחק מהאמת. מה האמת האמיתית? האמת האמיתית היא שבבית מסוים יפה, ושם לא יפה, ותלוי בזווית, תלוי בהקשר, תלוי בעניין. זה הכל דברים יחסיים, אין פה שום דבר מוחלט, זה לא דברים מוחלטים. ועכשיו תשימו לב, אני חושב שבכל זאת, כשאתה מבין את כל זה, זה הרבה יותר אמיתי מאשר שאתה חי ולא מבין את זה. נכון. נכון, נכון. אתה לפחות רואה את הדברים איך ש... מה אתה אומר? יש פה מילה. אבל במה תלוי שאתה תראה את הדברים בצורה כזאת, ולא בצורה נגיד שאני אגיד. במה תלוי לראות את הדברים בצורה שאתה אומר כרגע, ולא בצורה שנגיד, אני אגיד אותי.
בשכל. ואם לא מתאים לך שהמניפולציה שאני עושה עליך, שאתה כאילו צריך שכל כדי להבין אותי, אז אני אגיד לך שבשביל להבין אותי, אתה צריך להיות יותר טיפש. ואם תשאל אותי, מה זה תלוי אם אתה יותר חכם ויותר טיפש? תשובה, זה שאלה אחרת. זה כמו לשאול מי מחליט מה קורה בעולם. בסדר, זה נושא אחר. יש לי עוד משהו. כן. גם קשור למה שזה, כי אני כאילו, מה שכלפי מה שהוא אמר, מצד אחד כאילו שזה יותר טוב, אני חושב מבחינת שזה יותר רע, כאילו, רוצה שאין שום משמעות. מה האמת? שבבית מסוים אין שום משמעות? בבית מסוים כשאוהבים אותך לא באמת אוהבים אותך, וכששונאים אותך לא באמת שונאים אותך, וכשאתה אוהב אתה לא באמת אוהב, וכשאתה שונא אתה לא באמת שונא. זאת האמת, מבית מסוים בית אחר, אתה גם אוהב גם שונא. אמרתי שזה יותר... באופן יחסי, באופן, אתה יודע, הכל עניין של יחסי, מוחלט, וכולי וכולי. אבל אז אם אתם תשימו לב לשכל שבדבר, השכל שבדבר הוא בדיוק מה קודם. אם הטענה הראשונה הייתה, אני לא רוצה ללמוד לשכנע אנשים כי אני בעצם משקר אותם, ואז אמרו, סליחה, מי אמר לך לשקר אותם? קודם כל, אתה בכל מקרה שקרן. אתה חייב להסתכל על האמת הזאת בעיניים, ואתה בכל מקרה תמיד משקר, כי אתה, כל הגדרה שאתה מגדיר היא בעצם יחסית, והיא לא מוחלטת, ואתה בעצם מאמין, וכל מחשבה שלך היא בכלל שקר. ובנוסף לכל זה, גם אם נאמר שמה שאתה חושב זה אמת, אבל מי אמר לך לפעול בזה לרע? תשתמש בזה לטובה. ואם תשימו לב שזה בדיוק אותו שורש של הדבר השני, שבן אדם אומר, כן, אבל עכשיו הוא אוהב אותי באמת, אחר כך הוא לא אוהב אותי באמת, סליחה? גם עכשיו הוא לא אוהב אותך באמת, על מי אתה מעמיד פנים שאתה בסדר? הרי אתה... כל פעולה שאתה עושה, אתה בעצם עושה מניפולציה. שמישהו, נגיד, מבקש ממך משהו ואתה נותן לו, והוא אוהב אותך, זה לא מניפולציה, ואם אתה נותן לו, אוהב אותך, אז למה עשית לה מניפולציה? למה אתה לא? לא, אבל באמת רציתי לתת לו, באמת רצית לתת לו, ואם אני יודע שאוהב אותך באותו מידה, גם לי שתיתן לו. היית נותן לו, אומר, כן, כן, אני אוהב אותו, ולמה? כי זה נותן לך משהו, זאת אומרת, אתה לא רצית לתת לו, רצית שייתן לך את מה שנותן, מה הנתינה שאתה נותן לו. אז בכל מקרה אתה לא באמת רצית לתת לו, הרי לא נהנית בעצם הנתינה, נהנית בעצם זה שזה הנתינה נתן לך משהו. זאת אומרת, אתה בכל מקרה שיקרת, אתה בעצם עשית בשביל תועלת, אתה עשית פעולה שלא רצית. אז אתה בכל מקרה שיקרת, אז מה אתה מסרב למשחק, כאילו אתה אומר, כן, אבל עכשיו עשיתי משהו רק כדי לשכנע אותו. ובכל מקרה עשית את הפעולה בשביל לשכנע אותו. אומר, לא, אבל עשיתי את זה בכלל בשביל סיבה אחרת, זה עוד יותר, זה בכלל ש... בסופו של דבר, אתה בכל מקרה, אם נתעמק עוד לדקויות, אתה בכל מקרה בסופו של דבר מנסה לרצות אחרים, בדברים שאתה לא באמת חושב ככה. כי מצד האמת, אתה גם לא באמת חושב שום דבר, בכל מה שאתה חושב, זה לא... וכו' וכו'. אוקיי, זה היבט נוסף של הסיפור. עכשיו נעבור לעוד שקר נוסף, לשקר של הרוחניים. הרוחניים אומרים... שאלה שאלה. תדבר. אני לא מנסה להבין מה מהות המסר כאילו. כי אתה אומר ככה, אתה אומר ככה, מה כאילו? עוד פעם? אני אומר, מה מהות המסר? אז מה כאילו? שמה שאני מנסה לומר? אז אל כן תשכנע, אל תשכנע, איזה שכנוע, איזה שקר. מהות המסר אומרת, מהות המסר אומרת, תקשיב, יש פה משחק, זה החוקים, וזה נגמר הסיפור, מה אתה רוצה? יש פה כדור הארץ, יש חוק שאומר שאם אתה זורק למעלה זה נופל למטה, זה החוק. עכשיו תחליט אם אתה רוצה לזרוק פצצה או רוצה לזרוק בלון. מה אתה רוצה? זה החוק, מה אתה מעמיד פנים כאילו? אני לא מבין, אבל אני לא מבין. רגע, שנייה, אחד הדברים שמה שאני בעצם אומר, שכשאני מלמד אותך איך לשכנע, אני לא רק מלמד אותך איך לשכנע, אני מלמד אותך איך אתה כרגע משתכנע. כשאני מלמד אותך תשכנע אותו ככה, תגיד לו ככה וכו' וכו', אני בעצם מלמד אותך איך פועל מנגנון השכנוע הקיים. כרגע יש מנגנון שכנוע שפועל בצורה מסוימת, ואני מסביר איך עובד מנגנון הקיים. הרי הדברים האלה, אני כאילו מסביר לך את חוקי המשחק. עכשיו, זה לא חוקי המשחק, שאתה אומר, כן, אבל לא חייב להשתתף במשחק הזה. הרי אתה בכל מקרה משתתף במשחק הזה, אתה פעיל במשחק הזה, אתה כל יום ערב בוקר בצורה משתתף במשחק. כן, אבל אני אגיד לך מה מפריע לי. מה מפריע לך? מה לא מסתדר לי? כי לפי מה שאני מבין, כאילו, לפי התפיסה הזאת, שזה אומר שגם אין... אני לא מבין איך יש חוקי משחק בכלל. מה שאני לא מבין. אתה לא מבין. כי אם אתה אומר שהכל שקרים, אז אין חוקי משחק, כי חוק המשחק מתחיל מזה שיש אמת שקר. עכשיו עשית מניפולציה, למה? לא, באמת, אני... ולמה עשית מניפולציה? כי אני לא אמרתי שהכל שקרים. אמרתי שמהיבט מסוים, הכל גם שקר. מה אמרתי? אמרתי שהכל שקר? להגיד שיש פה קיר זה שקר? מהיבט מסוים זה שקר, תלוי ביחס למה. אם תאמר שאם אתה תבדוק עד השורש הראשון, תגלה שלמה אמרת שיש קיר, אולי אין קיר, איך לדעת, אולי החושים מתעתיים בך? אז שיקרת אמרת שיש קיר, נכון? הבן מסוים, אולי הם לא מתעתיים בך, אז למה להגיד שאין פה קיר?
אני לא אמרתי שהכל שקר, אמרתי שמבט מסוים זה שקר. עכשיו, ומאיזה היבט הכל שקר? מההיבט ששום דבר לא מוחלט. אם תאמר שאמת זה רק הדבר מוחלט ב-100%, אז זה הכל שקר. אבל רק מהיבט מסוים אתה אומר ש... רק מה שמוחלט הוא אמת. מהיבט אחר אתה יכול להגיד, לא, לא חייב שיהיה מוחלט בשביל שיהיה אמת, גם יחסי יכול להיות אמת. הבנת? עכשיו אתה עוד יותר בולבל. אתה מסתבך את הדברים האלה. אבל מהיבט מסוים זה הכל ש... אז מה ההיבט השני? אתה תשאל שאלה אחרת, אז תגיד, טוב, אם הבנו שזה כל ההיבטים, אז מה האמת בסוף? אז בסוף מה האמת? שאמת זה מוחלט או אמת זה יחסי? מה האמת? אז מה האמת אחרי כל הטענות והמענות והיתרונות והחסרונות והדבר מפורס? אז מה האמת בסוף? בסוף, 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 מה האמת בסוף? מה האמת? מה, שתי אמת? איך יכול להיות שתי אמת? מה האמת בסוף? אבל זה מבית מסוים אין הבדל, ואחרי יש הבדל, אז מה האמת? לא, אין הבדל, כאילו הם אחד. מבית מסוים הם אחד, מבית אחר הם שתיים, אז מה האמת? אז מה האמת? אז מה האמת? אז אני אומר לך, שאם היית מבין את כל מה שאמרתי עד כה באמת, אז התשובה לשאלה מה האמת הייתה אחרת, הייתה מחוץ לתשובות האלה. אם היית מבין את כל מה שאמרתי עד עכשיו, ב-100%, מבין ב-100% למה יש קיר, מבין ב-100% למה אין קיר, מבין את שני ההיבטים ב-100%. תראה, יש פה קיר? אתה מבין את זה? כן. אין פה קיר, אתה מבין את זה? ככה, נכון? אם היית מבין את היש קיר, כמו שאתה מבין את האין קיר, ואת האין קיר כמו את היש קיר, אז היית שואל, טוב, אז מה האמת? היית מקבל את התשובה השלישית, היית מקבל את התשובה של הדבר המפוכו. אתה מבין? אתה פשוט לא באמת מבין את שני ההפכים באותו עוצמה. אם היית מבין את שני ההפכים באותו עוצמה, היית במילה מבין את הדבר השלישי. כן. הלאה, עכשיו בוא נעבור לשקר נוסף, שהוא נקרא השקר של הרוחניים. הרוחניים, אנחנו מכירים, אתה מכיר מישהו רוחני? אוקיי, רוחני, מה זה רוחני? אוקיי. בכל מקרה, אז יש עוד חיסרון בללמוד שכנוע וכו' וכו'. מה החיסרון? מה החיסרון בללמוד שכנוע? החיסרון הוא שבעצם, פה, הרי עד עכשיו הרי זה הכל סוג של שקרים, שאתה כאילו משקר למה זה חיסרון, ובעצם זה בכלל לא חיסרון, לא שזה אפילו יתרון. עכשיו, שקר נוסף אומר שבעצם ללמוד לשכנע אנשים זה בעצם התעסקות עם דברים תפלים. התעסקות עם דברים תפלים. עכשיו, איפה פה מניפולציה? קודם כל, שמישהו אומר, זה התעסקות עם דברים תפלים, הוא כבר משקר. למה? כי מה הוא צריך להגיד? התעסקות עם דברים... שנראים לי תפלים. שכרגע נראים לי תפלים. זאת המניפולציה. כי אם אתה שקרן, אז אתה אומר, איזה דברים תפלים. אם אתה איש אמת, אתה אומר לו, לי הם נראים תפלים. קודם כל, אולי זה דברים יותר חשובים. אולי הדברים האלה יותר חשובים מה שאתה חושב, מה זה רוחניות. מי החליט מה יותר חשוב ממה? עכשיו, מה שאני אומר זה כזה דבר, יש פה כמה תשובות. וזה בדיוק או דומה למה שדיברנו קודם. כשמלמדים אותך איך לשכנע, זה בעצם סוג של לבוש, מהות וצורה. מהות וצורה. המהות היא להסביר לך את חוקי המשחק. זה מהות הדבר. מהות הדבר זה ללמד אותך מה האמת. אלא מה? אלא מה? שכדי ללמד אותך מה האמת, אם עכשיו נתפוס בן אדם ברחובה ונגיד לו, תגיד לי, בוא נלמד אותך איך לשקר מישהו, מה הוא יגיד? לא, מה פתאום? אני לא, למד איך לשקר מישהו? אני איש אמת. אם אני אגיד לו, יודע מה, בוא נעשה דיל הפוך, בוא נלמד אותך איך לא לשקר את עצמך. סבתי, מה אני משקר את עצמי? אני רוצה לדבר לי במוח. תבין? עכשיו, אם אתה באמת כל כך חשוב לך, כאילו, מצד אחד, שמלמדים אותם איך לא לשקר את עצמם, אומרים, עזוב, אין לנו כוח לא לשקר את עצמנו, מה זה הדברים האלה, זה... אז אומרים לו, רגע, אז אתה איש אמת או שקרן, תחליט. אז אומרים לו, טוב, אז בוא תלמד איך לשקר. הוא אומר, לא, אבל לא נעים לי לשקר. מה נעים לך לשקר? אתה כל היום משקר. מה אתה מעמיד פנים שאתה כאילו מחפש את האמת בכלל? עכשיו, יש פה שכל יותר עמוק, כי מצד האמת, אתה יכול גם את, גם כשאני לומד לך איך לשכנע מישהו, אתה יכול לקחת את זה לאיפה שאתה רוצה. קודם כל, אתה יכול את כל מה שקשור לשכנוע, לבדוק איך אתה יכול לשכנע את עצמך. לדוגמה, אם נגיד אני מסביר
לא, אני מסביר אותך, שאם אתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אז תגיד לו, נגיד מניפולציה, תגיד לו, תקשיב, תגיד לו, אם אתה חכם, אתה תחשוב ככה, נגיד, עכשיו אתה יכול לשים את עצמך באותו מקום, אם אני רוצה לשכנע את עצמי להפסיק לעשן, אם אני רוצה לשכנע את עצמי לעשות משהו, אתה יכול להפעיל אותו, אתה מניפולציה על עצמך לדוגמה, כאילו קודם כל אתה יכול להשתמש בדברים האלה גם על עצמך, במקום מישהו אחר אתה תשים את המילה עצמי. אתה יודע, זה אותו הסיפור. עכשיו, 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 אז יבוא בן אדם ויגיד, לא, אבל אני לא רוצה לשקר את עצמי. אתה רוצה לשקר את עצמך, אתה כל היום משקר את עצמך, הרי גם מה שאתה עושה היום זה כרוך בשקר, הרי גם, נגיד שבן אדם יגיד, אתן לכם דוגמה, נגיד לבן אדם, בוא למד לך שיטה איך לשקר אנשים, נניח, אתה רוצה, תרמה מישהו, תגיד לו, תקשיב, אם, נגיד לדוגמה, תגיד לילד שלך, בוא נלמד לך איך לשקר את הילד שלך, תגיד לו, תהיה לטוב ותאכל. אז אתה בעצם משקר אותו, כי אתה כאילו מנסה להגיד לו, לא, אם תאכל תהיה לטוב, אם לא תאכל לא תהיה לטוב. או תאכל כדי שתהיה חזק. באמת, אם הוא לא אכל, לא יהיה חזק. אולי עדיף שהוא אוכל משהו אחר. או תאכל כל מיני מניפולציות כאלה. או אני אוהבת אותך כשאתה עושה ככה וככה. אתה גם מניפולציה. עכשיו, לכאורה, אתה יכול לקחת את זה ולהשתמש על עצמך. להגיד לעצמך, נגיד שאתה רוצה להפסיק לעשן, נניח. תנסה לשכנע את עצמך, אוקיי, רק טיפש מעשן, או בוא נהיה חכם ונפסיק לעשן, לכאורה, מניפולציה עצמית. אז יבוא הבן אדם ויגיד, כן, אבל למה לי לרמות עצמי? אני רוצה באמת לרצות להפסיק לעשן. לא רוצה להפסיק לעשן במרמה, אני רוצה באמת לרצות להפסיק לעשן. אבל איפה פה התרמית? כי גם זה שאתה מעשן זה בגלל דבר שקר, ואם יש אותך, ולמה אתה מעשן? הרי כל סיבה שאתה תיתן לי היא עצמה מבוססת שקר. אז מה אתה מעמיד פנים, שאתה אומר, כן, אבל אם אני אפסיק לעשן בגלל ששכנעתי את עצמי, אז בעצם רימיתי את עצמי, כן? אבל גם אם תמשיך לעשן, אתה בכל מקרה מרמה את עצמך. הרי, הרי זה עוד פעם אותו שורש, כי הבן אדם בעצם מניח שמה שהוא עושה כרגע זה אמת, וששכנוע זה שקר. אבל זה לא נכון, הרי גם מה שאתה עושה עכשיו זה שקר. הרי אם אתה אומר, אם אני אגרום לעצמי לעשות את זה בגלל ככה וככה, שיקרתי את עצמי. עכשיו אתה לא משקר את עצמך, עכשיו אתה כל כך בטוח בשקר שלך שאתה כבר חושב שהוא אמת. אבל זה לא אומר שאתה בטוח שאתה... שאתה בטוח שמה שאתה חושב זה אמת, זה לא הופך את זה לאמת, אבל עכשיו אתה משקר את עצמך עוד יותר. אבל אנשים לא מוכנים להסתכל לאמת בעיניים, שהם באמת גם כרגע משקרים את עצמם, לכן הם משלים את עצמם. כמו שהבן אדם רוצה להשלות את עצמו שאוהבים אותו, אז הוא משלה את עצמו שהוא נצמד לאמת, ואז הוא אומר לו, אני לא רוצה לשקר את עצמי, במובן של אני לא רוצה לצאת מהבועה שאני משקר, שאני אומר לעצמי את האמת. עכשיו, דבר נוסף, ברגע שמלמדים אותך איך לשכנע אחרים, בעצם מי שיש לו שכל בראש, טיפה שכל, מבין דבר מתוך דבר, מבין שאם מלמדים לך איך לשכנע אחרים, בעצם מלמדים אותך מה גורם לך להשתכנע. רק כשמלמדים אותך איך לשכנע אחרים, זה בעצם צורה של איך לשכנע מישהו במשהו, שזה בעצם צורה של מה גורם למישהו להשתכנע במשהו. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מה גורם לך להרגיש רע, או מה גורם לך להרגיש טוב, או מה גורם לך לחשוב על דבר שהוא נכון או לא נכון, בעצם קח את מה שמסבירים לך על המהות, איך לשכנע מישהו במשהו, ודרך זה תבדוק על עצמך. עכשיו, זה קשור לנושא של הסיפור המעשיות של רבי נחמן. זה קשור... עכשיו, אוקיי. זה קשור לסיפורי מעשיות, כי מה מסופר בסיפורי מעשיות? כי רבי נחמן אמר להם, אני מדבר איתכם הרבה דברי תורה וזה לא עוזר לכם, אולי אני אספר לכם סיפור, אולי תבינו, מה הכוונה? הוא אומר, אם אני אומר לכם את הדברים בצורה ישירה, אתם לא מבינים. אולי נגיד לכם בצורה עקיפה, אם אני נגיד אומר לך, תקשיב, אתה צריך כל מילה שאתה מוציא מהפה לשים לב. אתה אומר, מה אני צריך לשים לב כל מילה שאני מוציא מהפה? אז מה אני עושה? אני נותן לך שוחד, אני אומר לך, אתה יודע, אתה רוצה להצליח במשהו? שים לב לכל מילה שאתה מוציא מהפה. אבל בעצם דרך זה שאתה בעצם מנסה לשכנע מישהו במשהו, ואתה מתחיל לשים לב, רגע, אני אמרתי לו ככה, אמרתי לו ככה, אמרתי לו ככה, אמרתי לו ככה, אז בעצם אתה מתחיל לשים לב לכל מה שאתה מוציא מהפה, אתה בעצם מתחיל לשים לב למילים. או כשאתה שם לב למילים, אפילו שאתה עושה סימולציה בראש מה אתה רוצה להגיד לו, אתה אומר, רגע, אני חשבתי ככה, אם אני חשוב ככה, אני אגיד לו ככה, אז אני חשוב אחרת, אני אגיד לו אחרת. זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה לומר, שכל הללמד לשכנע, הוא בעצם סוג של לבוש, סוג של עטיפה גשמית, שדרכה אתה בעצם מקבל שכל רוחני. זאת אומרת, כי איך אני יכול לגרום לבן אדם, שקרן, להגיד את האמת, על ידי שאני מלמד אותו לשקר באמת. איך אני יכול לגרום לשקרן
להגיד את האמת, על ידי שאני מלמד אותו לשקר באמת. אמרת שאם אתה כבר משקר, לפחות תעשה את זה מקצועי. עכשיו, לעשות את זה מקצועי, בשביל לעשות את זה, בשביל לשקר בצורה מקצועית, אתה צריך להיות ישמת. כי רק ישמת יודע איך לשקר בדיוק. כי אם אתה שקרן כזה צולע, אז אתה משקרים שלך יוצאים צולעים, אבל אתה בכל מקרה משקר, לפחות שקר בצורה נכונה. לפחות שקר מסודר. כשאני מרגיש שאני משקר מקצועי, זה הרגעים שבהם אתה אמיתי. זה הרגעים שבהם אתה יותר מודע לעצמך. עכשיו, זה קשור למה שכתוב בספר הזה, להיות אלוהים. שקר בשוגג, חמור משקר במזיד. כי אם אתה משקר בשוגג, זה אומר שבעצם אתה אומר דבר שהוא שקר ואתה חושב שהוא אמת. אבל אם אתה משקר במזיד, הכוונה היא שבעצם אתה יודע את האמת ואז אתה משקר. עכשיו, השאלה את מי אתה משקר? אתה משקר את עצמך או משקר מישהו אחר? הפשע היחיד בעולם זה לשקר את עצמך. זה הפשע היחיד. עכשיו, רוב האנשים, כשהם אומרים את האמת, הם בעצם משקרים את עצמם. איש האמת הוא זה שיודע תמיד את האמת, ושמתוך זה הוא משחק את המשחק. כי מצד האמת, כל מה שאתה אומר זה שקר. השאלה אם אתה תמיד זוכר את זה. עכשיו, כשבן אדם מתחיל לשים לב לאיך לשכנע אחרים, אוטומטית הוא שם לב לאיך משכנעים אותו. אוטומטית, כשהוא רואה פרסומת, כשהוא שומע משהו, אוטומטית שם לב, רגע. הוא שם לב לדפוסים האלה, הוא שם לב איך שכנעו אותו, איך משכנעים אותו במשהו. ודבר נוסף, גם הוא שם לב לאיך הוא משכנע את עצמו. שהוא אומר לעצמו, נגיד, אולי אני אהיה יותר חכם ואני אעשה ככה? רגע, זה מזכיר לי את המניפולציה שאמרו לי, תגיד לו. כי הדיבור, שאתה משכנע אחרים, הרי אתה גם מדבר עם עצמך. עכשיו, אם אתה מבין איך לשכנע אחרים, אתה בעצם, גם כשאתה מדבר עם עצמך, אתה בעצם שם לב, רגע, למה אמרתי לעצמי ככה? מה, אני עושה לעצמי מניפולציה? מה זאת אומרת? או למה אמרתי את המילה קול? נגיד שאני אומר לך, אם אתה רוצה לשקר מישהו, נגיד, תגיד לו, תכליל, תגיד קול, תקצין. מה זה נתן לי? מה זה נתן לך? שעכשיו שאתה תשים לב איפה אתה משקר את עצמך, איפה אתה אלף פעם ביום ביצעת את המניפולציה הזאת על עצמך? הנה, בן אדם מנסה לשחק אותה איש אמת, הוא אומר, לא, אני לא רוצה לשקר אנשים, לא רוצה לשקר אנשים, הרי את עצמך אתה מהבוקר עד הערב שיקרת בכל המניפולציות האפשריות. אז אולי תתחיל לשים לב, אז אומרים לבן אדם, טוב, אז בוא תבדוק את השקרים של עצמך, לא רוצה. הוא אומר, טוב, אז לפחות בוא תלמד איך לתמרן עם אחרים. גם, לא, זה עושה אותי שקרן. סליחה, הרי אתה בכל מקרה משקר. מי אתה מנסה לשקר? הרי אתה משקר רק את עצמך כשאתה חושב שאתה אומר את האמת. עכשיו, וזה קשור, בעצם מה שאני חוזר ואומר עוד פעם, שללמד איך לשכנע אחרים, זה בעצם, אבל זה בעצם לבוש בצורה להבין איך עובד המנגנון של השכנוע, איך בעצם הופכים את המחויב לאפשרי ואת האפשרי למחויב, כדי שיהיה מה שאתה רוצה. עכשיו, אם אנחנו נלך לעוד עומק מסוים, עוד מניפולציה של הרוחניים, לצורך העניין שאומרים, לא, עזוב, זו הזדהות עם השגת מטרות יחסיות, לצורך העניין, זה רק מניפולציה. למה זה מניפולציה? כי כל העולם הזה מבוסס על הזדהות עם מטרות יחסיות. כאילו, מה זה העמדת פנים הזאת, אני לא רוצה ללמוד להזדהות עם מטרות יחסית. הרי שאתה הולך לאכול בבוקר, אז זה מטרה יחסית. כל עולם הזה מבוסס, זה בן אדם, אני אגיד לך, לא, אבל זה מחויב. סליחה, אתה פשוט עשית על עצמך מניפולציה כל כך גדולה, שגרמת עצמך לחשוב שלאכול זה יותר מחויב מאשר לגרום מישהו לעשות משהו. מה ההבדל? אם אתה תתעמק לו, אתה תראה שכל הרצונות שלך הם אפשריים ולא מחויבים. מה שאני בעצם בא לומר, גם פה זה מתחבר לסיפור של האחדות השקרית והאחדות האמיתית. אם אתה הולך אחרי האחדות השקרית, אומר לא, אני לא רוצה להשתתף במשחק, אני נגד המשחק ותהיה אור ואהבה או שקר כלשהו עובר. אבל אם אתה נצמד לאמת, ואתה מגיע לאמת המוחלטת ביותר, ואז אתה חוזר לנפרדות, ואתה פה בנפרדות, אז את הנפרדות אתה גם צריך לעשות כמו מקצוען. עכשיו, מה האמת? שבבית מסוים, אם הגעת לאחדות, אתה כבר לא צריך ללמוד מה לעשות בנפרדות. כי אתה תגיע לאחדות רק כשתבין איך עובד הנפרדות. ופה יש עוד פעם כמה זוויות. זווית ראשונה אומרת שאין מה להתכחש, אין מה להתכחש למשחק. מה אתה מתכחש למשחק? זה חוקי המשחק. וכל שאומר, לא, אני לא רוצה לשחק, אבל אתה במשחק, מה אתה רוצה? יש משחק, זה חוקי המשחק מתנהל, אתה כל יום במשחק, אתה 24 שעות במשחק, כל המחשבות שלך זה במשחק. לפחות תבין איך עובד החוקים. אבל עכשיו אני אספר לכם סיפור על רבי נחמן, לא על רבי נחמן, של רבי נחמן, על הסיפור על המלך הענב.
זה בסיפור מעשה ו' בספר סיפור המסיעות. מעשה במלך ענו. בכל מקרה מלך שהייתה לו חתימה, שהוא גיבור וחכם ואיש שמת. המלך אחר שאמר תקשיב לבחור שאמר לו תקשיב, אני יודע להוא שהוא גיבור וחכם. אבל מי אמר שהוא איש שמת? משהו מזה, לא זוכר בדיוק הפרטים, זה פחות יותר הסיפור. ואז הוא אמר, אני רוצה שתביא לי תמונה שלו. עכשיו, המלך ההוא שאמר שהוא איש שמת, או שהוא חכם, מה שזה לא יהיה, היה מסתתר במדינה. אף אחד לא ראה איך הוא נראה. בכל מקרה, מה שמסופר בסיפור, שהדרך לגלות את אלוהים, הדרך לגלות את המלך, או במילים אחרות, הדרך לגלות שאתה אלוהים, היא דרך זה שאתה חושף את כל השקרים של המדינה. מה שהחכם עשה כדי לגלות שהוא אלוהים, הוא בעצם חשף את כל השקרים של המדינה. זאת אומרת, מספיק שיש שקר אחד בעולם, שאתה לא מבין איך השקר הזה עובד, אתה לא יכול להבין את אלוהים. כי כל העולם הזה הוא בעצם מבוסס על שקר. כל הקיום של העולם הזה, הקיר שנמצא פה, הוא קיים בזכות השקר. הקיר שנמצא פה, הוא קיים בזכות השקר. בזכות השקר שמפריד בין יש לאין, וגורם לך להאמין שיש הבדל בין יש לאין, וגורם לך להאמין שמה שחושים שחור רוח הזה נכון. כל העולם כולו מבוסס על שקר. עכשיו, כדי לראות את מה שיש מחוץ לשקר, אתה חייב לחקור את השקר עד סופו. כדי לראות את האמת, אתה צריך דרך השקר להגיע לאמת. בסיפורי מעשיות, מה שמסופר שמה, שכדי לראות את המלך, הוא היה צריך לעבור את כל השקרים. הוא נתן ששקרו אותו פה, ואז עבר לשקר יותר גדול, שקר יותר גדול, שקר יותר גדול, שקר יותר גדול, עד שהוא הגיע למלך, עד שהוא ראה את האמת האמיתית. והוא ראה שזה ההפך מכל השקרים. אבל הרעיון, שבעצם, אם אתה רוצה לראות את אלוהים ביום יום, אתה צריך להבין את השכנוע הזה. למה? כי אם אתה עכשיו תשמע שני אנשים מדברים, ואתה תראה איפה הוא משכנע אותו, איפה הוא עושה למניפולציה, אתה בעצם ראית איך האפשרי הפך למחויב. איך לקחו מחויב, הפכו לאפשרי, ואחר כך לקחו את האפשרי, הפכו למחויב. ואיך לקחו אפשרי, שבטעות הפך למחויב, החזירו אותו חזרה לאפשרי, ואחר כך לקחו אפשרי אחר, הפכו אותו למחויב. וזה בעצם נקרא לראות את בריאת העולם. אין בן אדם כסיל, אומר, עזוב, מה זה הדברים האלה, מה זה מעניין אותם? אבל אם הוא חכם, מה זה למעניין?